זה החג החשוב ביותר בחג. אני מדבר על יום כיפור וראש השנה, אבל מבין החגים, זה החג החשוב ביותר של הדור הזה, ושל הדורות הבאים, כך אני מקווה, ואני אסביר למה. אני אומר ביום העצמאות, עם ברכה, בכוונה גדולה פי עשר ממה שאני עושה בפסח. והקדים אותי הרמב״ם, שאמר שלעתיד לבוא יבטלו החיים, החגים שמציינים יציאת מצרים, וישארו חנוכה ופורים. עכשיו, בקריטריון של חנוכה ופורים, יום העצמאות עולה על שניהם, כי הנס של שיבת ציון גדול מכל הניסים האחרים של מצרים, הייתה אחרי 210 שנים, מנקודה אחת לנקודה אחרת. שיבת ציון הייתה אחרי 2,000 שנה, פי 10 יותר זמן, וממאה מקומות, או אפילו 150, יש אומרים, למקום אחד. ההסתברות שדבר כזה יקרה היא אפס. כלומר, הנס גדול פי אלף.